ערב טוב לכולכם, ברוכים הבאים לקתדרה המקוונת של בית לוחמי הגטאות. בכל יום רביעי אנחנו נפגשים, לומדים משהו חדש ממרצה, ממישהו שמלמד אותנו, מספר לנו, ואנחנו מאוד שמחים על המפגש. לכל אורך ההרצאה אנחנו מושתקים, שאלות אפשר לשאול בצ'אט, או בסיום ההרצאה נפתח את האפשרות לדבר. בעוד שבועיים, יום הזיכרון לשואה, לגבורה, כבכל שנה בבית לוחמי הגטאות נקיים את העצרת, את עצרת הנעילה של יום השואה. השנה בשל מגבלות הקורונה לא נתכנס באמפי בבית לוחמי הגטאות, אלא נערוך עצרת וירטואלית שתשודר שידור חי בערוץ כאן 11, ביום חמישי, השמונה באפריל, ברבע לחמש בערב. הנושא שלנו הוא נצר אחרון, ואתם מוזמנים לצפות ולהיות שותפים, או תקבלו הזמנות. וכמובן, אמרתי, משודר בכאן 11, זה פתוח לכל העולם. הערב אנחנו שמחים מאוד לארח את עורך דין אריה ברנע. אריה הוא איש חינוך, חוקר שואה, מוביל בתחומים רבים, בנושא הנצחת השואה כבר שנים רבות. בין שאר מעשיו, הוא עשה הרבה, הקים את לפיד, התנועה להנחלת לקחי השואה, בשבילי זה היה מפגש די ראשון עם הנושא, משמש כיושב ראש עמותת עמך, פעיל בוועדה להוקרת גבורתם של מצילים יהודים בשואה, ועוד ועוד. בעברו כיהן כמנהל בתי ספר תיכונים מובילים בארץ, כתב ספרים, עוסקים בעמידה היהודית בשואה, באמת עוד הרבה דברים, איש רב פעלים. אריה ברנע ירצה לנו על בכל מאודם, מאמצי הצלה של אוסקר נוימן בקבוצת העבודה, אחד הסיפורים עצומים ביותר שהיו בתקופה, וכל כך מעט אנשים יודעים על זה. ארי, אני מעביר לך את הדיבור, ואני משתיק את עצמי לפחות לחצי שעה 40 דקות הקרובות. בהצלחה. תודה רבה, רון. אתם רואים כמוני את המשבצות, גם של מיכל אורבך, גם של רינה הנגבי, ששם בני משפחתו של אוסקר נוימן, שזכיתי להכיר לאורך השנים, בהקשרים שונים, והכל התחבר בסוף לעיסוק הנוכחי בדמותו ובנושא קבוצת העבודה. אנחנו מספרים סיפור גבורה. על כל סיפור ניתן להציג שאלות משמעותיות, גם שאלות מצידם של אותם אנשים שהיו שותפים לפרשה, שכמעט אינם, כמעט לא נשאר איש מהחבורה הזו ב-2021. ומצד שני, גם שאלות של בני דורות צעירים יותר, שלא היו שם ולא יכולים היו להיות שם, ועיקרן שאלות של הבנה. אני מוטרד מדי פעם מכך שבני הדור שלי וצעירים יותר מציגים לא רק שאלות של הבנה, אלא שאלות שמתעלמות מחוסר היכולת לרדת לעומק ההרגשה של יהודי שהיה שם באותו זמן. זאת אומרת, המחלוקות הן קשרות בדרך כלל, עד שאנחנו מגיעים מבחינה מוסרית. הצד החוקי הוא בסדר. מבחינה מוסרית, למצב שבו אדם שגר בלוחמי הגטאות, או במבשרת ציון, או במקום אחר בארץ, ומפאת גילו לא היה שייך לדור ההוא, מרשה לעצמו לגנות את ההתנהגות של היהודים שהיו שם, מתוך ודאות שלו, שהוא היה נוהג נכון יותר. אני חושב שסביב משפט קסטנר, העמדות האלה היו הנפוצות והקולניות ביותר, אבל הדברים נכונים לאורך כל השנים בצורות שונות. הסיפור הסלובקי לא הפך להיות צלע מחלוקת גדול, מפני שהוא לא ידוע כל כך. וגם האנשים שהיו שותפים לסיפור הזה, בדרך כלל שתקו לאחר המעשה, לא הסתירו שום דבר, אבל גם לא רצו לעצמם אותות כבוד. והתוצאה הייתה שהסיפור הזה איננו ידוע לרוב האנשים שחיים בדורות שאחרי השואה. זהו סיפור גבורה מפני שאנשים למטרה גדולה, המטרה של הצלת חיי יהודים נרדפים בשואה, הצליחו על ידי סכנה עצמית גדולה להגיע וליצור סיכויי הצלה יוצאי דופן. לפעמים אותם סיכויים התממשו, ומדי פעם לא, אבל הם עשו ככל יכולתם. אפילו מה שנראה כמעבר ליכולת האנושית. זאת אומרת שאילו מישהו סיפר לנו מראש את סיפורו של אוסקר נוימן, אני חושב שרוב האנשים, ואני ביניהם, היינו אומרים שזה סיפור שלא יכול לקרות באמת.
מי שמכיר את סיפור השואה, אפילו ברמה שבה תלמיד תיכון ממוצע בישראל מכיר אותו, ואיננו מכיר את הסיפור של קבוצת העבודה, ואחר כך מספרים לו אותו, עם שכל בקודקודו, חייב או להטיל ספק בעובדות, או לומר שזה מדהים אותו, כפי שאני הרגשתי, כשנחשפתי לזה בפעמים הראשונות. ואנחנו נתייחס גם לדמותו של נוימן עצמו, שהיה דומה לחבריו, ופעל איתם יחדיו, מצד שני היה כמובן אדם אחר, בעל אישיות אחרת, בעל מעמד ציבורי אחר. בסלובקיה התגוררו ערב התקופה שאנחנו עוסקים בה, 136 אלף יהודים. לא מהקהילות הגדולות באירופה. אני מזכיר שערב מלחמת העולם השנייה, הקהילה של פולין למשל, מנתה 3,300,000. הקהילה של צרפת, בערך 300,000. ואנחנו עוסקים ב-136,000 שהלכו והתמעטו כבר בראשית התקופה. מדוע התמעטו? נגיד משהו מיד על המבנה של הקהילה, אבל ההתמעטות הייתה תוצאה של השינויים הגיאופוליטיים שחלו באירופה ערב מלחמת העולם השנייה ובראשיתה. אני מזכיר שבשנת 18 התפרקה הקיסרות האוסטרו-הונגרית, מה שרלוונטי גם לאזור הזה שאנחנו עוסקים בו. ומדינות זכו בעצמאותן מחדש, אבל גם שינויים אחרים חלו, בין המדינות ובתוכן. שינויי הגבול הבאים היו תוצאה של מעמד המיוחד של גרמניה הנאצית, שקבעה מי יחיה ומי ימות, מי יקבל מחוזות מסוימים וממי הם יילקחו, על פי האינטרסים האסטרטגיים שלה. ולכן, אזור הגבול בין סלובקיה לבין הונגריה שמדרום לה, שידוע בעיקר בשם ההונגרי שלו, פלווידק. אם כי סלובקים רבים עד היום כועסים על כך שמעניקים לאזור כלשהו שם הונגרי, בעוד שהוא בעצם סלובקי בעיניהם. האזור הזה מנה בערך 50, כמעט 50 אלף יהודים, חלק גדול מהקהילה. והוא עבר לידי הונגריה בהשראה הנאצית, כפי שמחוזות אחרים עברו מארץ לארץ. זאת אומרת שהקהילה הפכה להיות קהילה של בערך 87-88 אלף נפש. הקוטן הזה התמודד עם אותן גזרות נאציות כפי שאנחנו מכירים בארצות אחרות. אני מזכיר שסלובקיה, שנפרדה מצ'כיה, בוודאי מחבל הסודטים שסופח לגרמניה ב-38, סלובקיה הייתה מדינת חסות של גרמניה. היו שאמרו מדינת בובה, והכומר יוסף טיסו עמד בראשה, והוא היה רוב הזמן, ברוב הנושאים, בן ברית הדוק של גרמניה. גם מפאת עוצמתה, גם מפאת הזדהות אידיאולוגית. והוא דאג לסלובקיה, וגם לעצמו לא מעט. ולכן נוצר המעמד הזה. היהודים בסלובקיה, אותם 88 אלף, התמודדו עם חקיקה וחיי מעשה, שהיו דומים לאלה שנוצרו בארצות שונות באירופה וגם בצפון אפריקה, כתוצאה מאוחרת של חוקי נירנברג. החוקים האלה שקבעו ב-35 מי הוא יהודי בגרמניה בשלב הראשון, קבעו איסור על יחסי מין ועל נישואין בין יהודים לבין לא יהודים, קבעו או כתוצאה מהם נקבע בתקנות שיהודים מפוטרים מהעבודה בכל מוסדות הציבור, ושהילדים היהודים מגורשים מבתי הספר הכללים, הציבורים. כך קרה גם בסלובקיה. אבל מעבר לזה, יהודים מהר מאוד נלקחו לעבודת כפייה, שבעוד רגע נראה איך הפכה להיות נושא מרכזי דווקא מבחינת פעולת ההצלה של קבוצת העבודה. הקבוצה שאנחנו עוסקים בו הייתה קבוצה של פעילי ציבור יהודים, בעיקר ציונים אבל גם חרדים, בהחלט של יהודים ציונים מכל מיני פלגים של התנועה הציונית. זה לא היה מקובל תחת שלטון הנאצי. לצערנו הרב, גם בתקופה ההיא, המחלוקות והמתח וחוסר האמון בין, נניח, ימין ציוני לשמאל ציוני, היו נוכחים בחיי היהודים. אנחנו זוכרים את הספר שכתב בזמנו שר הביטחון לשעבר, משה ארנס, על המחתרת הימנית בגטו ורשה. הארגון היהודי הלוחם, אייל בעברית, ראשי תיבות שמו, מול אצי, הארגון של פאבל פרנקל ואחרים, שהארגון של אנשי ביתר ולחם נגד הנאצים. לא ניכנס לסיפור של ורשה כמובן עכשיו, רק נאמר שחלק מההעלמה של הסיפור הזה,
הייתה בוודאי קשורה לכך שהשמאל הציוני הישן ישב בשלטון, ואילו החבורה הזו הייתה קשורה לימין הציוני. מתוך חוסר אמון גמור בין המחנות, לא רק בתקופת השואה, גם בתקופת ראשיתה של מדינת ישראל. ואפשר לראות את זה גם בארצות נוספות. אבל היו מקומות, כגון ברטיסלבה, סלובקיה, שבהם שרר אמון, בהם יכולים היו המחנות השונים לומר, כל המתחים הרגילים לא מעניינים אותי, לא בתקופה כזאת. בתקופה הזו יש אינטרס משותף, ואנחנו צריכים יחד להילחם כדי להשיג אותם. הקבוצה נקראה בסלובקית, שהיא שפה סלאבית, פרצובנה סקופינה, קבוצת העבודה. השם הזה שם מאוד מעניין. הזכרנו עכשיו שני שמות של ארגונים יהודיים בפולין. ארגון יהודי לוחם וארגון צבאי יהודי, אלה שמות אמיתיים. הם שיקפו לחימה, שיקפו רוח צבאית מסוימת. אבל פה השם קבוצת העבודה הוא בעל צליל כל כך צנוע וקטן, כל כך מעשי ויורד אל השטח, ואין בו מילים דרמטיות. ואני חושב שזה משקף את אופייה של הקבוצה הזאת. ואולי זה אחד ההסברים לכך שלאחר המעשה, מעטים כל כך הכירו את סיפורה, ומכירים את סיפורה כיום. כבר בתחילת 39, כאשר בגרמניה מלחמת העולם לא פרצה, אבל יהודים נרדפו בידי השלטון, יחד עם אוסטריה שסופחה במרס 38 לגרמניה, בין הפעילים הציונים החשובים, גיזי פליישמן ראש ויצו, ודוקטור אוסקר נוימן, שהיה נשיא ההסתדרות הציונית, הם ביניהם החליטו, בברכאות, שהם צופים החמרה קשה בגורל היהודים באירופה בכלל. זו הייתה רק דעה, אי אפשר היה להוכיח את זה. אנחנו כמובן יודעים שזה מה שקרה. את מה שקרה בפועל מ-41, מבחינתם מ-42, גם הם לא צפו. אי אפשר היה לצפות. היסטוריונים עדיין מבקחים על השאלה אם היטלר ידע את זה ב-39, שהוא עומד לפעול לגירוש היהודים למוות, לגז. קל וחומר, יהודים ציונים ששייכים למיעוט בקהילה היהודית, ושיש להם השקפות על המתרחש ולא יותר מזה. התנועה הציונית הייתה בגדר מיעוט קטן, גם בסלובקיה, גם בהונגריה. וגם המבנה הסוציו-פוליטי של הקהילות האלה היה דומה. היו שם חרדים, והיו שם במונח שהיה מקובל במיוחד בהונגריה, אבל לא רק בנאולוגים, זאת אומרת מעין רפורמים, והתנועה הציונית שלא הייתה גוף שלישי בדיוק, כי אנשיה היו שייכים בעיקר לנאולוגים, בכל אופן היא הייתה קבוצת המיעוט הרעשני והפעיל, שגם את מאמצי ההצלה בשואה הקבוצה הזו הובילה. אבל עשה את זה יחד עם חרדים. גיזי פליישמן ואוסקר נוימן נסעו ללונדון ולפריז. עצם הנסיעה הזאת לא הייתה מובנת מאליה, והם השתדלו באותם מקומות למצוא לאן אפשר לשלוח יהודים. האם יהודים יכולים להגר לשם? וישבו עם אנשי מפתח בקהילות היהודיות. וחזרו כידיהם על ראשם. אני מזכיר שמרס 39, חל למשל אחרי יולי 38, המועד של ועידת אביאן בצרפת, שבה כמעט כל המדינות שהתכנסו הסבירו שאין מקום ליהודים. והרפובליקה הדומיניקנית, שזה משהו כמו אפולה, שבשביל לוחמי הגטאות זה מקום גדול, אפולה, אבל בכל אופן, הרפובליקה הדומיניקנית הסכימה לקלוט יהודים, ספרד הסכימה לקלוט יהודים, ברית המועצות כעבור שנה קלטה 250,000 יהודים מפולין, שנה, שנה ורבע, אבל רוב המדינות, בוודאי ארצות הברית, וגם צרפת הדמוקרטית של אותו זמן, לא רצו בזה, בנימוקים לא ישרים. והנה צריך לומר שכעבור חודשים אחדים, עוד לא מלאה שנה לוועידה הזאת, משתדלים שני היהודים הסלובקים האלה, לשכנע בלונדון ופריז, ראשי הקהילה היהודית, לקשר אותם לשלטונות, כדי שאלה תהיינה ארצות יעד להגירה היהודית, בדיעבד ברור שזה חסר סיכוי, והם אומנם חוזרים ללא כל הישג, אבל החשיבה היא חשיבה מאוד מעניינת, גם על המתרחש והצפוי להתרחש, וגם על תפקידם שלהם. בספטמבר אנחנו נכנסים בשנת 40, בשנת 40 מלחמת העולם כמובן כבר מתרחשת, וצ'כיה לחוד, סלובקיה לחוד, דיברנו על חבל הסודטים, בברטיסלבה קם מעין יודנרט, שפועל את פעולתו לפי ההנחיות של השלטון של טיסו,
במעורבות נאצית. הוא לא נקרא יודנראט, מרכז היהודים, ויש לו 67 סניפים ביישובים השונים בסלובקיה, אבל הגוף הזה, לפחות בתקופה הראשונה לקיומו, היה מוכר לקהילה היהודית כגוף סביל ושתקן ואפילו נפחד, והוא לא ראה לעצמו אפשרות לפעול באמת למען טובת היהודים. עדיין בשנת 40 אין רצח המוני, אבל כאשר הרצח מתחיל ונודע בסלובקיה, כי אז זה לא הגוף שיקח על שכמו פעולת הצלה הירואית, כפי שהתפתחה אחר כך. נוימן עמד בראש האופוזיציה במסגרת מרכז היהודים, הוא עבד שם. הוא היה ראש מחלקה בתחום העבודה והכשרה, אבל הוא היה שייך לחבורה הגדולה והגדלה שאמרה, אתם לא עושים את תפקידכם. צריך לומר שסמוך לאחר הקמתו של מרכז היהודים, כבר נציגו של אייכמן, שאחר כך היה דמות מפתח בגורל יהודי סלובקיה, וגם ביוון, גם בהונגריה, דיטר ויסליצני, טיפל מול הממשלה בברטיסלבה בזה, שיהודים יישלחו לעבודת כפייה בגרמניה. והם נשלחו לעבודת כפייה, יחד עם משפחתם, שזה נחשב להקלה בגורלם. עדיין, שנת 40-41, אין לנו מחנות מוות של תאי גז. איך הוצג הדבר מול טיסו? אמרה לו גרמניה, מדיניותכם היא שיש להיפטר מהיהודים. זה נכון מאוד. זאת אומרת, טיסו לא פיתח איזו אידיאולוגיה נאצית, שאומרת שראוי להקים מחנות מוות ליהודים בעולם. זה לא עניין אותו העולם, אלא סלובקיה כשלעצמה. הוא היה מנהיג סלובקי פשיסטי אנטישמי, ואמרה גרמניה, אנחנו מוכנים לעזור לך להיפטר מהקהילה היהודית. אנחנו ניקח אותם לעבודה בגרמניה, אנחנו צריכים ידיים עובדות. אבל מכיוון שזו המדיניות שלך, ואתה כבר קיבלת החלטה עקרונית שאתה רוצה להיפטר מהיהודים, כל יהודי שאנחנו לוקחים, נקבל בעבורו ממך או מכם תשלום. זאת אומרת, מי שירוויח כלכלית מכל הפרשה הזו פעמיים, זו גרמניה. בשלב הזה הם מרוויחים כוח עבודה ללא מזכורת, ומצד שני הם מרוויחים תשלום בעבור כל יהודי מגורש, מקופת ממשלת סלובקיה. וטיסו אמנם בחוגים שלו הציג את זה בגלוי כהישג גדול. הקבוצה הראשונה של שני המנהיגים הציונים הלכה והתרחבה, בשלב הראשון גיזי עמדה בראשה וקראה לה קבוצת השישה, אולי זה המשך של אותם תארים לא הירואיים לפעולה שהם עושים. ואחר כך קמה קבוצת העבודה המלאה, שכללה אנשים בצבעים שונים, מיד נזכיר אותה. הם חשבו, כמו שחשב קסטנר בבודפשט, שמסע ומתן עם הנאצים זו דרך לא רק קשרה, אלא דרך מרכזית לניסיונות הצלה. מתי גורשו יהודי סלובקיה? כמעט כל היהודים גורשו בין חודש מרס לאוקטובר שנת 42. כשאני אומר מרס 42, אני מתכוון לזה שזו אחת הקהילות הראשונות שמתוכה מגרשים יהודים למחנות המוות בפולין. במרס 42 התחיל הגירוש המסודר ברכבות. ב-20 בינואר 42 נערכה ועידת ואנזה, שבה תוכנן הגירוש הגדול. ואז כעבור חודש וחצי הוא מתחיל באמת. הגירוש הזה לא נעשה למחנה אחד, אלא לאזור מסוים בפולין, לא למחנות, אזור מסוים שהמגורים של אותם יהודים בו נעשו בתנאים קשים מאוד, מתוך איזו כוונה לפתח את האזור הזה, אזור לובלין, ניסקו, ניסקו זה כפר, לובלין זה עיר מרכזית, למאגר יהודי, לרזרבט, לשמורה יהודית, ושם היהודים יחיו כל יהודי אירופה. התוכנית בעניין הזה לא הייתה מדויקת ולא הייתה שלמה, ולא יצא לפועל. באופן מלא, אלא על ידי זה שמגרשים רבבות יהודים, למשל מסלובקיה, לאזור הזה תחת פיקוח של האס-אס. עכשיו, הגירוש הקיף, טוב, נתחיל בזה שהגירוש מנה 57 רכבות, שיצאו בזו אחר זו משך 7 חודשים. מעבר למחוז לובלין שהזכרנו, רכבות גורשו לטרבלינקה ולאושוויץ, 19 רכבות מתוך 57, ולבלז'ץ, ולסוביבור, ולמיידניק, זאת אומרת, אלה 5 מ-6 מחנות המוות. לחלמנו לא גירשו, כמעט לא גירשו מארצות אחרות, אבל בכל אופן, 5 מ-6 גורשו יהודים מסלובקיה.
58 אלף יהודים מגורשים בתקופה הזאת, ואני מזכיר שנקודת המוצא הייתה 88 אלף בסך הכל, שמתוכם כבר גורשו אלפים למתקני עבודת כפייה בגרמניה. זאת אומרת, רוב הקהילה מגורשת. מדוע נפסק הגירוש באוקטובר? הרי ישנם עוד עשרות אלפי יהודים. יש פה שתי תשובות, ששתיהן קשורות לאותו ויסליצני. אולי נגיד עליו מילה. ויסליצני, אדם משכיל, ויסליצני בראשית דרכו ב-SD, ב-Sicherheitsdienst, שירות הביטחון, שבתוך ה-SS, סליחה על ההשוואה, משהו כמו מוסד יחד עם שבק, בראשות שלנברג, ויסליצני הוא, בראשית הדרך, מפקדו של אדולף אייכמן. ואייכמן עובד הרבה יותר קשה. ויסליצני מאלה שהולכים הביתה בארבע, ואייכמן נשאר בערב, ונשאר לילות שלמים, וצד את תשומת ליבם של הממונים עליו. הוא בהתחלה לא עוסק ביהודים, אלא בבונים החופשיים, ואחר כך בתנועה הציונית, ואז ביהודים בכלל, והוא מתקדם מהר כל כך, עד שהוא הופך להיות המפקד של ויסליצני, שמסופח למדור שלו, וזוכה ביחס של כבוד מצד אייכמן. הוא קצין יעיל, הוא קצין אינטליגנטי, והנה הוא האיש המרכזי גם בתקופה הזאת. מדוע הוא מפסיק את גירוש היהודים? התשובה שלו לאוזני היהודים, כגון נוימן, הייתה שהם כבר שילמו לו איזו מפרעה של 25 אלף דולר, מה שנכון, והוא ראה בזה אות לרצינות שלהם. שילמו לא לחיסו הפרטי, שזו עובדה חשובה, שילמו לקופת הרייך. מכיוון שהם הראו את רצינותם, הבטיחו וקיימו, והבטיחו לו כמובן שישלמו לו בלי סוף יותר בהמשך הדרך, מה שלא היה ביכולתם לעשות, אבל הם הבינו שההבטחה הזאת טיפול אוזניים קשובות. הוא מוכן כאות רצון טוב להפסיק זמנית את הגירוש. עכשיו, באמת, התשלום תשלום, והבטחות הבטחות. ויסליצני הפסיק מכיוון שקיבל הוראה להפסיק. מכיוון שהנאצים ניתבו את הרכבות שעומדות לרשותם לצורך גירוש מהאזור הזה בצורה אחרת. והוא זמן מה לא קיבל רכבות. וקהילה קטנה היא קהילה שאיתה אפשר לחכות גם למועד מאוחר יותר. קחו בחשבון למשל, שדיברנו על 88 אלף ואלפים מגורשים לגרמניה, נניח 80 אלף לצורך הדיון שלנו. בהונגריה מדובר על יותר מ-800 אלף, פי עשרה. ישנן ארצות שנראות לנאצים חשובות יותר או דחופות יותר, מכיוון ששם ראוי לחסל קהילות של מאות אלפים. וסלובקיה יכולה לחכות קצת. אז זו סיבת ההוראה שהוא קיבל מגבוה. לא טיסו ביקש שלא יגרש יהודים. לא היה פה לחץ מהכיוון השני. ויסליצני הזה, לאחר שקיבל את ההודעה שהרכבות לא תעמוד לרשותו זמן מה, ונתן תשובה שקרית למנהיגים היהודים שהאמינו, בתשובה הזאת, מה יכולים היו לעשות? נניח שלא הרגישו שלמים עם האמון של עצמם, ועדיין זה המידע שיש להם. הוא פנה מיד לממונים עליו, שמבחינתו זה קודם כל אייכמן. מעל אייכמן מי עומד? ישנו הרטל אלמוני אחד, ומעליו מילר ראש הגסטאפו, ומעליו, אנחנו ב-42, מעליו היידריך, ומעליו הימלר. והתלונות מגיעות מלמטה ואומרות למה אתם לא נותנים לגמור את המלאכה. תנו לי כמה שבועות ואני נפטר מהקהילה הזו אחת ולתמיד. אבל הפניות שלו למעלה היו פניות חשאיות. ומול היהודים נותן מענה אחר לגמרי. באמת כעבור למעלה משנה, קרוב לשנתיים, באוגוסט 44, מקבל ויסליצני עוד מנה של רכבות. מה זה אומר אוגוסט? את יהודי הונגריה שלחו לאושוויץ, בין מאי ליולי 44. באוגוסט מתפנות רכבות, לא כל כך מהמאגר ההונגרי, אבל מהסך הכל. כי המאגר ההונגרי הוא מקומי. ועל כל פנים באוגוסט מתחדש הגירוש. מה קורה בינתיים? בינתיים קבוצת העבודה פועלת מול השלטון הסלובקי, מול גורמים זרים, מול גורמים בחוץ לארץ באופן חשאי, וכמובן מול הנאצים, קודם כל ויסליצני. על גיזי פליישמן אמרנו כבר מילה, היא ראש ויצו, היא נציגת הג'וינט בסלובקיה, אישה אמיצה, בעלת כושר מנהיגות, היא בסופו של דבר גורשה לאושוויץ ונרצחה. דוקטור אוסקר נוימן, ראש התנועה הציונית, בעל מעמד גם מעבר לתנועה הציונית. הוא אדם שמאמינים לו, הוא אדם שסומכים עליו.
זה הנכס העיקרי שהוא מביא איתו. את התואר שלו מהתנועה הציונית הוא מביא גם כן איתו, אבל לא זה הדבר המרכזי שבונה את מעמדו. ארנסט אבלס, שאגב העיד במשפט אייכמן, גורש לזקסנהאוזן ושרד. הוא היה ראש המחלקה הסוציאלית במרכז היהודים. דמות חרדית חשובה, הרב מיכאל דוב וייסמנדן, שגורש לאושוויץ, אבל קפץ מהרכבת וחזר והסתתר. הוא חרדי לכל דבר, שנוהג להאשים את התנועה הציונית בכל מיני פשעים. מבחינתו זו תנועה אנטי-חרדית, וזה נכון לפני השואה, וזה נכון במהלך השואה, וזה נכון לאחר השואה. כשהיה בטוח שלו הציונים רצו קצת יותר, הם היו מניעים את המערב להציל את היהודים, לשלם כסף, למשל, שהמערב לא רצה לשלם, וגם לעשות פעולות כמו הפצצת אושוויץ, שהוא סינגר עליהן גם בזמן השואה. צריך להגיד שמי שמילט אותו מסלובקיה ממקום המחבו שלו היה קסטר, הציוני, והוא היה אדם ישר. אני מתקשה להעניק את התואר הזה לרבי מסאטמר, עם כל הכבוד לו. את שניהם הציל קסטנר, אפרופו, רבי מסאטמר לאורך השנים, אחר כך גינה את קסטנר, וחסיד שלו זה מתועד, באחת ההתוועדויות בניו יורק, שאל אותו, אבל הרבי, קסטנר הזה לא האיש שהציל אותך? אמר הרבי, זה האיש שהציל אותי. אבל אם ציוני פושע, יום אחד בחייו איננו פושע, זה אומר שבאופן כללי הוא לא פושע. זה היום שבו הוא הציל אותי ואת משפחתי. וייסמנדל היה, הכיר תודה בצורה אחרת לגמרי, ולכן גם בביקורת על התנועה הציונית לגבי השואה, היו לו גוונים שונים. הרב אברהם פרידר, שהוא נניח בין נניח הדתיים הליברליים, שעומד בתפקיד מרכזי גם בשואה וגם אחרי. נוימן יליד 1894, למד משפטים ופילוסופיה, אמרנו שעמד בראש התנועה הציונית. הוא היה חבר הנהלת המפלגה שהייתה קיימת בסלובקיה, נקרא המפלגה הלאומית, אבל זה לא קשור למחנה הלאומי, נניח, בפוליטיקה הישראלית. והוא עמד בראש מחלקת ההכשרה והעבודה במרכז היהודי. בדצמבר 43 החליף את שבשטיין, שהגרסה המקומית של סבסטיין. שבשטיין, ארבד שבשטיין, היה ראש מרכז היהודים, והוא נודע בעיקר בשתיקתו ובפחדיו מהגרמנים. ואפשר להבין, אבל נוימן נהג בצורה אחרת. מהן הפעולות של קבוצת העבודה? קודם כל היה להם תפקיד חשוב מאוד בבריחה של אלפים מהונגריה, להונגריה, מסלובקיה להונגריה, בתקופה שבה בסלובקיה כבר הורגשה ידם הקשה של הנאצים, ובהונגריה היה ממשל מקומי, פשיסטי, אנטישמי, אבל הנאצים עוד לא שלטו שם, ולא הייתה תחזית מקובלת שישלטו. ולכן יש לברוח להונגריה במסגרת הפעולה שקראו לה בשם טיול. 8,000 יהודים, שהיו בחלקם יהודים פולנים שברחו לסלובקיה, עכשיו קיבלו את העזרה מנוימן ומקבוצת העבודה כדי לברוח להונגריה, ושם ועדת העזרה וההצלה בראשותו של קומוי, יחד עם קסטנר ואחרים, הייתה זו שקלטה אותם, וגם תנועות הנוער הציוניות בהונגריה. פעולה אחרת, מקומות מסתור לאלה שברחו מפולין לסלובקיה, תעודות מזויפות תוך סכנת נפשות. לא כולם ברחו אחר כך להונגריה, לא כולם הצליחו, לא כולם רצו, היו כאלה שחשבו שהמחבו שלהם בסלובקיה בטוח יותר, ולך תדע בדיעבד מי צדק. וקבוצת העבודה דאגה למחסורם כשהיו שם. מסע ומתן מהשלטון הסלובקי, כולל ויסליצני, ואולי נזכיר עוד שם, אלויס ברונר, מאותו משרד של אייכמן, הנציגות שישבה אז בסלובקי. מה הרעיון שהם העלו? קודם כל, הם שלחו מרגלים לפולין לפניכם, מסלובקיה, כדי לדעת מה קורה שם באמת ליהודים, והם חזרו עם חדשות זוועתיות כמובן. והם ניהלו מסע ומתן עם נציגים יהודים חשובים, שישבו בשוויץ ופעלו למען הצלה, ויצרו קשר אפילו עם הילמר, ראש האס-אס, שרצה תקשורת כזאת עם היהודים, עם שוויץ, עם הבית הלבן. הוא פעל מאחורי גבו של היטלר. אני מדבר על נתן שוולב, דרור אחר כך בעברית, ועל סלי מאייר. הם דיברו עם ויסליצני על כך שהוא יקל את ידו הקשה מעל יהודי הונגריה, לא דאגו רק לעצמם, ויהודי יוון, שהם ידעו שהאס-אס יושב גם שם. אבל אני חושב שאחת היוזמות המרכזיות והמרתקות שלהם
הייתה יוזמה של היהודים, זאת אומרת נוימן וחבריו, להקמה של מחנות עבודה נאצים ליהודים, או לפחות פשיסטים, בהנחה שהשלטון המקומי הוא זה שייתן את הטון. מדוע שיהודים יבקשו להקים מחנות עבודה ליהודים? שלושה מחנות, נובקי, סרד, וינה, ו-H באמצע. למה שיהודים יבקשו את זה? יהודים נאמנים. התשובה היא שהם הבינו שמה שימוקם בתוך סלובקיה יהווה תחליף לגירוש לגז. הם כבר הבינו שמדובר על יעד סופי של רצח המוני. וזה רעיון מטורף לכל דבר שקם והיה. קמו אותם שלושה מחנות עם אלפי יהודים שעבדו עבודת כפייה, אגב, בתנאי חיים טובים מאשר של רוב המחנות תחת שלטון הנאצים בעוזריהם, בכל ארץ וארץ. והייתה מידה של אוטונומיה להנהגה היהודית בתוך המחנות האלה. ובזמן אמת זה היה תחליף לגירוש למוות. אבל גרמניה פנתה לסלובקיה, שהיה לה חלק מכריע בהחלטה להקים את המחנות האלה. ואמרה משהו כמו, שיחקנו, בסדר, עברו כמה חודשים, עכשיו בואו נחזור לתוכנית המקורית, שזה אומר גירוש למוות. ואומנם חלק גדול מהיהודים האלה, אני מדבר בעיקר על סרט, בעיתוי חשוב, גורשו למחנות בפולין. זאת אומרת, רוב היהודים באותם שלושה מחנות הגיעו לאושוויץ והגיעו למחנות אחרים ולא יצאו מהם. אז אפשר להגיד, רגע, אז מה התועלת בכל הסיפור הזה? ואני רוצה להזכיר שבתלמוד כתוב שגם חיי שעה קרויים חיים. זאת אומרת, החבורה הזו הצליחה להאריך את חייהם של היהודים ולהציל את מיעוטם על ידי הפעולה חסרת האחברה הזו של יוזמה יהודית בדבר הקמת מחנות עבודה ליהודים. מה העיתוי שבו גורשו רוב היהודים מהמחנות האלה, בעיקר מסרט? העיתוי הוא המרד הסלובקי של סוף אוגוסט 44, 29 באוגוסט, שפה נוימן היה גם איש קשר למחתרת הסלובקית. ודיברו על האפשרות של הקמת מחתרת מורדת, לוחמת, יהודית מקבילה. אבל זה לא קרה. לעומת זאת, עשירית מהלוחמים הסלובקים, 1,600 איש, היו יהודים. הרבה יותר משיעורם של היהודים, כמובן, בסלובקיה בכלל. והעובדה שהוא האיש הקשר הייתה גורם מפתח במעורבות הפעילה בלחימה. ועוד עניין אחד. זה היה הרב וייסמנדל, שאמר שם באחד הדיונים, אנחנו שומעים על כל מיני תוכניות גדולות, מדובר על הפרשה של יואל ברנד מהונגריה, שנסע לעולם החופשי לעשות עסקה של מיליון ניצולים יהודים. אנחנו מבינים שאף אחד לא התכוון לעמוד בעסקה הזאת. גם הוא לא הצליח לשכנע את הסוכנות היהודית ואת המערב ללכת לעסקה. הוא חשב שזו עסקת אמת. ואז כשישנם דיבורים כאלה על הצלה של מיליון, אומר וייסמנדל לחבריו, הציונים, מדוע שלא נעשה פעולה כזו גם פה? ואולי זה יצליח. והם מדברים עם ויסליצני על אירופה פלן, על תוכנית אירופה, שבה ישלמו לו למדינה 2 מיליוני דולרים, ותמורת זה ייפסק גירוש היהודי. טוב, קודם כל אין להם 2 מיליון. שנית, במונחים נאציים שמנהלים עכשיו את העולם, 2 מיליוני דולרים זה סכום מצחיק, בשביל שינוי כזה במדיניות בכל הארצות יחד. ובכל זאת, עדיף למשוך את מתנגדיהם של הנאצים באף לאיזה רעיון שהתעסקו בו, למרות שאין לו סיכוי, הנאצים דווקא מעוניינים בדבר הזה ונותנים תשובה עקרונית חיובית. וזה, ובמערב גם כן התוכנית הזו לא קיבלה אמון רב יותר מאשר פרשת ברנט. עכשיו, הפעולה אולי האחרונה, אנחנו נחזור לתוכנית אירופה עוד דקה אחת, פעולה כמעט אחרונה שהחבורה הזו מעורבת בה, קשורה לבריחה של שני הגיבורים הצעירים, ורבה ווצלר מאושוויץ, באפריל 44. היו גם בורחים נוספים. אבל הבורחים המיוחדים האלה גנבו מידע, מסמכים, חומר, מתוך אושוויץ, והגיעו חזרה לעולם החופשי יחסית, כדי לפרסם את החומר הזה. בהנחה, מוטעת למרבה הצער, שאם רק ידע העולם שרוצחים את היהודים, מיד יקום על רגליו ויפסיק את זה. העולם כבר יודע. אנחנו ב-44, העולם כבר יודע. והחומר הזה מתפרסם בכמה דרכים, והאם הוא מביא לשינוי הגדול, התשובה היא לא. יש גם הנחה כזאת נחמדה,
שהשלטון בהונגריה שמע שרוצחים יהודים, הוא מיד הפסיק את הגירוש לאושוויץ בחודש יולי 44, ואני חושב שהקשר קטן מאוד, הוא ידע בדיוק לאן מגורשים היהודים, והוא עשה את הפעולה הזו כי ארצות הברית איימה עליו, שכאשר תיגמר המלחמה, היא טיפרה מהשליטים בהונגריה. ולכן עשו את הפעולה הזו. על כל פנים, ורבה למרבה הצער, עד סוף ימיו, גם כתב את זה בספרו, ואני מדבר על גיבור גדול, חשב שהחובה העליונה של מנהיגים יהודים באותו זמן הייתה להפיץ מידע. למה אני אומר למרבה הצער? אני פחות מזדהה עם הטענה הזאת, אני מזדהה יותר עם הטענה שאין לי טענות נגד אף אחד. אבל שנית, שאם אני יכול לבחור בדיעבד חובה אחת, החובה היא להציל. וגם נוימן חשב כך, וגם חבריו חשבו כך, וגם ועדת ההצלה בהונגריה חשבה כך. פעם אתה מציל דרך פרסום, פעם אתה מציל דרך שתיקה. וזה הבדל שכדאי לשים לב אליו, בין הפעולה של קסטנר שישב עם אותו ויסליצני בהודפשט, ועם אייכמן, ועם בכר, ועם קרומי ואחרים, לבין הפעולה לאותן מטרות, שנוימן וחבריו שישבו עם ויסליצני הזה, ועם ברונר, ועם אחרים, בברטיסלאב. רוב העבודה שעשו אנשי קבוצת העבודה מול הנאצים, הייתה עבודה גלויה שנעשתה מול השלטון הגרמני. השלטון הגרמני. מבחינתם ויסליצני הוא נציג השלטון. וזה בסדר גמור. ולכן הם לא מפרים חובת סודיות בזה שמדברים ביניהם על המידע שהגיע לגבי אושוויץ. לעומת הונגריה, ששם רוב הפעולה נעשתה לא מול השלטון, אלא מול נאצים, שרצו אחר כך לברוח וכסף מזומן בכיסם, ורצו יהודי שיעיד לטובתם אצל האמריקנים והבריטים, שהם מעלו בחובתם כלפי השלטון שלהם, והצילו יהודים. ולכן את תוכן המסע ומתן והמידע שהצטבר אצל היהודים האלה בבודפשט, לא ניתן היה לפרסם באותו זמן, כי הפרסום הזה פירושו שאין סיכויים להצלה. הם חושפים את המושחתים שבין הנאצים. לכן נוימן יכול להרשות לעצמו, גם להפיץ ככל יכולתו את הסיפור הזה, אבל צריך להגיד שהוא לא יצא מנקודת הנחה שהוא מבין מה קרה באושוויץ. זה מעניין מאוד. הוא היה בין אלה שהבינו שרוצחים את היהודים. אבל כשמגיעים שני הצעירים האלה לברטיסלאבה, נוימן אומר חכו, אני רוצה לוודא את האמינות, והכניס אותם לשני חדרים שונים, כל אחד כתב את סיפורו באושוויץ, ואז ישבו בין שתי הגרסאות, והן היו זרות כמעט לחלוטין, כמובן. הזכרנו את הונגריה, לא רק שהקשר בין קבוצות ההצלה בשתי הערים, בשתי הארצות, היה קשור לטיול, לבריחה להונגריה, ואחר כך בריחה מהונגריה, בחזרה, זה נקרא הרי טיול, זה כמו אצל קישון וארבינקה, הרי קונטרה, שאפשר בעזרתו לנצח משחק הקלפים, אלא מדובר בזה שקסטנר מגיע באוגוסט 44, אוגוסט 44 לברטיסלאב, הוא מקבל אישור נסיעה מהנאצים שאיתם היה לו מסע ומתן, בכר או דמות המפתח, ואומר לנוימה, אנשים שכבר ביניהם הייתה תקשורת קודם, אמון מלא שרר ביניהם, הוא אומר, תראו, הייתה תוכנית ברנד שנסע לטורקיה להצלת הרבים, ואצלכם דיברתם על אירופה פלן, זה הגיע גם אליי. אני לא יודע מה מציאותי, זה או זה או שום דבר לא. אבל בואו ננסה להחיות את הקשר הזה. ואני שומע שלכם עוד יש מקורות כספיים שאתם מדי פעם מקבלים מהם משהו. אצלנו זה מדלדל והולך. תנו לי משהו כדי שאני אומר לנאצים שאני מחדש את המסע ומתן על תוכנית יואל ברנד. מיליון יהודים תמורת 10,000 מהסליות. אולי הם כבר אחרי זה, אולי לא ירצו לשמוע אותי, אבל נעשה ניסיון. ונוימן מתחיל להתקשר לאנשי הכספים שלו, לראות אם יש לו דרך להעביר משהו ליהודים ההונגרים. אבל בסוף אותו חודש, כאמור, פרץ המרד הסלובקי. שום מגע קודם לא יכול להימשך כרגיל, חל נתק של שבועות, וגם היוזמה הזאת יורדת לטמיון. נוימן עצמו גורש לטרזיינשטיין, שרד על הארצה, הגיע למושב באר טוביה, רעיה ושני ילדים, שגם הם לצערנו כבר אינם. ונפטר ב-81. כתב ספר זיכרונות, אבל לא נהג לדבר בציבור כמנהיג יהודי לשעבר שדורש את מעמדו, ורוצה לספר על הצלחותיו, וחבל. זה כנראה עלה בקנה אחד עם אישיותו, אבל אנחנו מתקשים לספר את הסיפור למי שלא מעלה בדעתו שזה יכול היה לקרות.
ואני מבקש להעיר עוד הערה אחת, לגבי העובדה שחלק משמעותי של יוזמות ההצלה, של קבוצת העבודה ושל נוימן אישית, לא יצאו לפועל. כלומר, המעשים נעשו, אבל הצלת נפשות לא הייתה התוצאה כמקווה. בחלק מהמקרים הצילו אלפי יהודים, והיו שותפים להצלה של חוגים רחבים יותר. זה היה מעשה גבורה גדול מאוד, כי כל זה נעשה ביוזמת קבוצת העבודה, ביוזמתו של נוימן, בתוך סיכון נפשות יומיומי, כאשר הם גם מוליכים שולל את הנאצים ופועלים מאחורי גבם, אנחנו מבינים היום איזה אומץ היה דרוש לזה. אז מה אני יכול לומר על אותן יוזמות, כמו תוכנית אירופה, כמו הכוונה ששלושת מחנות העבודה יישארו עד סוף מלחמת העולם, בעינם בסלובקיה, וזה לא יצא לפועל באופן מלא. אני יכול לומר שאם אני שופט מישהו בדיעבד, מאלה היהודים שפעלו באותה תקופה, למשל בברטיסלבה, בוודאי אינני שופט לחומרה את אלה שלא הצליחו, או את אלה שלא ניסו, ואני שופט בכבוד רב את אלה שניסו. ואתם מכירים עוד משפט תלמודי חשוב, במקום שאין אנשים, השתדל להיות איש. מדי פעם הדבר מצוטט בספרי הלימוד כך, שבמקום שאין אנשים, היה איש, אבל זה לא מה שכתוב, וההבדל הוא גדול מאוד. כשכמעט אף אחד לא מסוגל לנהל מסע ומתן עם קצין נאצי בחדר שלו, כשאקדח על יריחו, לרמות אותו, להבטיח לו, לשחד אותו, להודיע לו שיקבל מיליונים בעתיד, ולצאת עם כמה יהודים חיים, זה כמעט בלתי אפשרי. אז במקום שאין אנשים שמסוגלים לעשות את זה, השתדל לעשות את זה. התוצאה וההצלחה אינן מובטחות לך בכלל. החובה שלך, אם יש לך חובה בתקופה ההיא, היא להשתדל, להתאמץ. ואילו היינו מעניקים את הפרס שאנחנו מעניקים בשנים האחרונות ליהודים שהצילו יהודים, בעבור השתדלות, אני חושב שבאחד המקומות הראשונים בעולם היה זוכה אוסקר נוימן על המאמצים האלה שאין להם שיעור. תודה רבה. ארי, תודה רבה. כמו תמיד, מרתק, אסור למצמץ, לא להפסיד מילה. ואני חושב שאני לומד שני דברים מהסיפור הזה. אחד זה שאנשים שונים, עם השקפות שונות, עם תפיסות עולם שונות, חוברים יחדיו למטרה משותפת, טובה ונכונה, עוזבים את הפוליטיקה בצד ו... עושים מעשה שנראה להם הכי נכון לעשות. הדבר השני זה צניעות. צניעות זו תכונה מאוד מאוד חשובה ומאוד יפה. גם כן, יש לנו הרבה מה ללמוד משני הדברים האלה. אז באמת תודה רבה לך. לשאלה מהצ'אט, אם אתה מרשה. כן, בטח. אני שאלה על אות הוקרה. יש כאן חבריי לוועדת ההוקרה למצילים היהודים, אילן בר וחנה ארנון, ואולי נועה גדרון, ראיתי קודם את השם, כן. אולי גם אחרים. אנחנו הענקנו לאוסקר נוימן באמצעות משפחתו, שנוכחת גם בדיון הזה, את אות המציל היהודי. גם לגיזי פליישמן. בהחלט. בכלל גוף מאוד יפה ומאוד חשוב, שמזכיר לנו את הסיפורים של בני עמנו, שעשו מעשים כדי להציל את בני עמנו. רציתי לשאול אותך, האם הרב וייס מנדל לא היה בן דוד של גיזי פליישמן, ואולי בגלל זה הוא נכנס לקבוצה? אז קודם כל אני אגיד משהו על אריאלה. אריאלה ואני עבדנו יחד בקריית החינוך בן גוריון עמק חפר, היא גם בוגרת בית הספר, וגם הייתה סגנית המנהל והמרכזת הפדגוגית. יפה שאתה זוכר, כל הכבוד. מאיפה שאני זוכר, מה את אומרת? והיה נעים לעבוד איתך. ואריאלה היא גם מדריכת מסעות לפולין, ולכן השאלה לא מגיעה מהאוויר. ודאי שהייתה קרבת משפחה, וקרבת המשפחה עזרה למצוא את החיבורים. מצד שני, כאשר אנחנו רואים את השקפת העולם, שגם של גיזי, וגם של נוימן, אנחנו מבינים שהחיבור הזה היה... לא שמעתי, אריאלה. ושל הרב וייסמן בלעומת זאת. נכון. הציונים היוזמים היו בעד שיתוף הפעולה של כל החוגים. מה שהקל על זה זו קרבת המשפחה. אבל זה נבע מתפיסת עולם. אני מבין. תודה רבה.
דרישת שלום, אריאלה. תודה. אני אמסור למשה בוודאי. אני יכולה לשאול עוד שאלה בבקשה? בוודאי. אוקיי, אז רציתי לשאול האם השילוחים מסלובקיה קשורים איכשהו להפסד של הגרמנים במלחמה בברית המועצות. תראי, אפשר לראות את לוח הזמנים ולהתאמץ למצוא קשר. אני חושב שכבר נתקלתי בשאלה הזאת. הרושם שלי הוא שלא. זאת אומרת, כאשר חסרות להם רכבות, אז זה קשור למצב המלחמה. זה נכון. וכאשר על שולחנו של היטלר עולים העניינים הצבאיים, בוקר ולילה, אז ודאי זה משפיע על תשומת הלב שניתנת למשהו אחר. כי היטלר בכלל לא ביום יום קיבל עדכונים על השאלה מי גורש מאיפה לאושוויץ. אבל צריך להגיד שהגירוש של היהודים ניצח כל שיקול צבאי. אני אפילו אספר סיפור אחד כמשל. זאת אומרת, מבחינת ההשקפה הנאצית במדיניות הנאצית, רצח העם היהודי היה היעד הממלכתי העליון, חשוב יותר מניצחון בקרב כלשהו. עוד בסוף 42 בנובמבר, גנרל גרמני חשוב, פון גיננט, היה פחות או יותר אלוף פיקוד מזרח, כותב להימלר. הימלר ב-42 כבר היה לא רק ראש האס-אס, מפכ"ל המשטרה, פלוס שבק מוסד, אלא השר לביטחון פנים וחוץ, אם אתם רוצים. אז הוא כותב לו שהוא עושה שגיאה. הוא אומר להימלר, אתה עושה שגיאה. אתה שולח את פועלי החימוש היהודים למוות, ולנו אין תחמושת מול הרוסים. והימלר כותב לו בחזרה, יש לנו בארכיון משפטי נירנברג, שני המסמכים האלה. עונה לו הימלר. זה גם מופיע גם בשואה בתיעוד. כן, זה מופיע שם. חשוב יותר, חשוב יותר לטפל בפועלים, מכיוון שאתה הפונה, ואני מעריך אותך, אז תהיה קבוצת פועלים שנשאיר לך לזמן מה, לצורך ייצור תחמושת. אבל בבוא היום ולא ירחק היום, גם הם יגורשו וילקחו מכם, זה חשוב יותר, והוא גומר בזה, זה רצון הפיורר. אז זו המדיניות הכללית, וזה נוגע לזה שיהודי סלובקיה היו מגורשים כך או אחרת, ללא קשר למצב הצבאי הכללי, או בצרפת או ברוסיה, כל עוד הנאצים היו יכולים לעמוד בזה. אריה, יש לי שאלה, אני יכול לשאול? כן, כן. שמעון הרם מאשקלון, אני גם מדריך פולין. שלום, שלום. שלום, ויש לי שאלה אליך, לגבי נושא הרכבות שהוא משמעותי בכל האירועי השואה. כן. האם זה נכון שאם הרכבות שנלקחו לטובת השמדת היהודים, היו מועמדים לטובת הורדת ציוד לכיוון רוסיה, בזמן המלחמה בין רוסיה לגרמניה, היו משנים את פני המלחמה בין רוסיה לגרמניה? כי אחת הבעיות בהמשך הייתה הקשה ביותר, זה הספקה, בעיקר החורף וכמה שאנחנו מכירים. האם זה נכון הדבר הזה? לדעתי קצת מופרז. זאת אומרת, זה נכון שאילו התרכזו רק במלחמה, ולא בתוכניות אחרות, הישגיהם הצבאיים כנראה היו משתפרים. עד כדי ניצחון בכל הגזרות, אני לא בטוח. נא לקחת בחשבון שבדצמבר 41 גם ארצות הברית מצטרפת למלחמה, מצבם הצבאי לא מזהיר לאורך הזמן. ומצד שני, מכיוון שהם ראו בגירוש היהודים משימה מרכזית, הייתה לזה השלכה גם על המצב הצבאי. צריך להגיד שבסך הכל רצח של 6 מיליוני יהודים בכל הארצות ובכל השנים האלה יחדיו, נמצא במסגרת פעולה בינלאומית שגורמת למותם של לפחות 64 מיליון נפש. היהודים עשירית מהקורבנות של התקופה. ולהגיד שכתוצאה מזה שלא היו נרצחים 6 מיליון, אלא 4 מיליון, והרכבות האלה היו מגיעות עם הספקה לשדה הקרב, או עם כוח אדם מהר יותר מכפי שנעשה בפועל, וזה היה משנה את המפה העולמית, אני חושב שלא. אבל זה נכון שלא התקבלה החלטה שיש לפנינו הגרמנים מאמץ אחד, ניצחון במלחמה. זה לא קרה, כי גורל היהודים היה מבחינה אידיאולוגית חשוב ביניהם אפילו יותר, וזה פגע במידה מסוימת במאמץ המלחמתי. למה זה, דרך אגב, מה ההסבר לעצמם בעניין הזה? ההסבר הוא שהיהודים הם תת גזע, פחות מאדם, בעלי גנטיקה כזאת, או דם מהסוג הזה, שגורם ליהודים האלה להשתדל להשתלט על העולם. והשתלטות על העולם היא בעצם ייעודו של הגזע הארי. ועל זה נערכת המלחמה הגדולה.
ואם ייתנו ליהודים להמשיך לפעול, התוצאה תהיה שהעולם יהיה בידיהם, ושהגזע הארי לא יוכל להגשים את הערך העליון שלו, מנקודת ראות נאצית. ולכן זה היה חשוב כל כך. לא כדי שיהיו פחות תורכי דין או רואי חשבון יהודים בגרמניה, ולא כדי להעביר מגרמניה לצרפת, זו טקטיקה. האסטרטגיה מכוונת לזה שלא יהיה אף יהודי בעולם, והיהודים מחזיקים בידיהם את ברית המועצות ואת ארצות הברית. והם גורמים לזה שהמדינות האלה תהיינה אויבות של גרמניה. ולכן חשוב יותר לחסל את ראש הנחש, מאשר את הזרועות שאין לו לנחש הזה, את שתי המעצמות הגדולות. לכן גורל היהודים היה ביניהם מרכזי עוד יותר. האם שמעת שהיו שלחים את נערות יהודיות מסלובקיה לארצות בלטיקה, ללטביה, לדונדגה? נתקלתי בעדויות. אתה יודע, אני נתקלתי במקרה. בגן יבנה דיברתי עם מישהי, היו קוראים לה אסתר גליק, שהייתה מגורשת עם המשלוח באביב 44 לאושוויץ. והציל אותה במקרה. דוקטור מנגלה, הוא אמר, נו, דום יהודן ציגה, בק. וכל המשפחה הלכה לתרגזים. ודווקא לא היה לה קקוע. שלחו אותה ישר לדונדגה. לא הייתי מאמין. אבל מה גיליתי בזיכרונות של בסי עצין, זיכרונה לברכה? לסעוד כדי לחזור. הציונית כזאת מארצות בלטיה, שעברה את דונדגה מצד ברית המעצות מלטביה, יהודיה מלטביה, והיא כתבה שהיו יהודיות מסלובקיה, שלחו אותן לנו יהודיות מסלובקיה. אז ככה הפאזל היה מחובר, ככה זה. וחוץ מזה, אם קראת, כן למדת את יהודה באואר, אז הוא אמר ככה, שהיטלר היה מראש מכוון להשמדת העם היהודי. הוא אמר על זה בפירוש שכל מלחמת העולם השנייה היא הייתה מכוונת ממש להשמדה היהודית. מראש היה מתוכנן את זה. תלוי ככה. א', אני מסכים איתו, ב', המחלוקת עוד נמשכת. מאיזו נקודת זמן. נכון. נאצים התכוונו לזה, אבל אני חושב דומה יותר ליהודה מאשר לאחרים. שלישית, אני אגיד בנימה אישית, כפי שאתה אמרת, שכשאימי הייתה כנערה דיירת גטו לוברטוב, צפונית ללובלין, הגיעה לשם קבוצה גדולה של יהודים סלובקים, בעצם בדרכם למחנות המוות, לבלז'ץ ולסוביבור, יחד עם יהודי העיר. איך ממך נצלה? תודה. איך נצלה? עיקר פולני חפר בור באדמת האורווה שלו, והסתיר אותה ואת אביה ויהודי נוסף, שנה ותשעה חודשים בחושך. תוך התנגדותה הגמורה של אשתו. הם הוכרזו כחסידי אומות העולם? לא, כי הוא הלך לעולמו ממחלה מיד אחרי המלחמה, ואשתו הייתה מתנגדת לזה, אז לכן לא קראו לה לקבל את התואר הזה. אבל אני ב-89, יחד עם קבוצה של חברים מתנועת לפית, שהזכיר רון קודם, הגעתי למקום וראיתי את שרידי הבור מסורטטים על האדמה, בדיוק לפי הציור של אמא. ופגשתי את קלתו של המציל ואת נכדתו. וואי, זה מרגש. מדהים. תודה. אז קודם כל, המון תודה. כל מסגרת כזאת שסבא שלי עולה ומעלים את זכרו ואת כבודו, מעמדו ומעשיו, מאוד מחמם את הלב שלי, ולדעתי כל משפחתי איתי, וברנע, כל פעם שאנחנו שומעים את ההרצאות שלו, אנחנו נפעמים ולומדים עוד משהו ועוד משהו. אז תודה למקום הגדול הזה שנתתם לו שוב. אני מאוד מודה בשמי ובשם כל ביתי ואחיי, בני דודיי בטח גם, אולי גם הם רוצים להגיד משהו. אז תודה רבה. תודה, אני יכול להגיד שפגשנו את זה בבית לוחמי הגטאות, ואני חושב, אנחנו חושבים שזה סיפור מהראוי לספר ולהעמיק ולהוסיף וללמוד אותו, ולנו זה גם שליחות, חלק מהשליחות שלנו, מאוד גדול, אז תודה לכם.
מיכל, אני אגיד לך מילה שאולי אחרים ירצו לשמוע, פעם הבאה שבה אני אדבר אומנם 5 דקות, תוך הרצאה, על סבא שלך, יהיה ביום השואה עצמו, בבוקר, במועדון הקשישים של מושב באר טוביה. רק רציתי להעיר, גם שאלו פה, מה שם הספר שסבא כתב. אז הוא נקרא בצל המוות. ומי שמעוניין לקרוא אותו, אז יכול ליצור קשר עם בני המשפחה ונעביר לו את הספר לקריאה. הוא נמצא גם בלוחמי הגטאות הספר. אני חושב ששם המחבר רשום שם גם בגרסה הגרמנית האירופית וגם בגרסה העברית. אוסקר ירמיהו, אוסקר ירמיהו. דוקטור אוסקר ירמיהו נוימן הוא נקרא, כן. אוקיי, חברים, ארי, קודם כל אני רוצה מאוד מאוד להודות לך על ההרצאה המרתקת ועל המסלול שאתה תמיד מוביל אותנו כדי להגיע לגרעין ולעיקר. ואני שמח מאוד על השתתפות בני המשפחה ועל השתתפות כל מי שנמצא פה. ובהזדמנות זאת, לאחל חג שמח, הרבה חירות בלב, ושנהנה גם החירות וגם מהאביב. אז חג שמח. ולהתראות. תודה רבה. חג שמח. חג שמח. תודה רבה.